היי, אני מריאנה. אני בת 23 מהרצליה, ואני עליתי בגיל 6 מארמניה. לאן את לוקחת אותנו, מריאנה? כי ותראי. זה דרך ארוכה ומתה. משהו עם מים. וואו, בחיים לא הייתי פה. אז ברוכה הבאה. זה מזכיר לי את הבית בארמניה. מזכיר את הנחל, נחל שקוראים לו הרזדן. אני עליתי לארץ בגיל 6 עם ההורים שלי וסבתא, בהרצליה. הלכתי לבית ספר יהודי רגיל, הכל רגיל. בערב הלכתי לבית ספר רוסי ככה כדי ללמוד, ובבית מדברים איתי ארמנית. אז יש את השילוב של היהדות, ישראליות. רגע, למה עלית? ישראל מדינה ממש כזה משגשגת, היא מתפתחת סופר מהר. יש פה כל המשאבים לגדל ילדים ולהצליח, אני חושבת. וזה מה שההורים רצו בשבילי ובשבילם, בשביל המשפחה שלנו. ובארמניה זה יותר קשה. גם יש לך שם מוסי, בואי נודה. מריאנה הוא שם ספרדי. אבל כן, הודבלתי שהייתי קטנה. כן. אז עברת גיור? כן, בצבא התגיירתי. וואו. כן. היית מגדירה את עצמך כיהודייה היום? היום? שזה עדיין את... אין לי שום קשר לנצרות. אני אוהבת כנסיות כי יש שם ריח טוב. אז כמה ארמנים בעצם חיים היום בארץ? 5,000-6,000. כן. 5,000-6,000? אז איך קיבלתם רובע בירושלים? אני ממש אוהבת את הצד הישראלי שלי, הוא הרבה יותר חזק, כי אני פה מגיל 6. כן. ואני מאוד אוהבת אותו, אני מאוד מתחברת אליו. אז זה כן משהו שהיית רוצה להוריש גם לילדים, שידעו, שישמרו את הזהות הארמנית. שידעו מי הם, אבל איך יתדעים מה יהיה? חבר'ה, הבאתי לכם כמה דברים להראות. מארמניה, שמזכירים לי את ארמניה. קודם כל, אני אראה לכם את הדגל. הרבה אנשים לא מכירים. פעם ראשונה אני רואה, כאילו, אני מכיר את ארמניה, אבל... אני גם פעם. אף פעם באמת לא... כן. Just saying. אז הנה, אדום, כחול וכתום. טוב. 3, 2, 1, 2. היית רואה את זה גם בהבדלים, למשל, במזון, במאכלים, כלומר? כן, יש מה. סנדוויץ' בית ספר כזה, משהו מובהק שאת זוכרת. ממש מאוכל ערבי, לבנוני נגיד, ממולאים, גם דברים מאוד רוסיים שכזה באו בברית המועצות, הרבה על האש. היו ממש השואה הארמנית שאנחנו שומעים עליה, אבל לא ממש מכירים אותה. כן. מה עמדתך בנושא הזה? עכשיו, אני יודעת מה השואה הארמנית מההורים שלי, מהאינטרנט. למדנו על זה בבית ספר אולי יום אחד וחצי שיעור, שזה היה ממש עצוב, וכן שמחתי שהמורה בכלל הקדישה לזה זמן, כי זה לא באמת חובה. אין על זה מבחנים. השואה היהודית קרתה אחרי השואה הארמנית. אני חושבת שאם השואה הארמנית הייתה כן ידועה, אולי השואה היהודית אפילו לא הייתה קורית. איך היא תדעי? אז היית אומרת בעצם שיש קשר בין העם הארמני לעם היהודי? כן, ויש משהו מאוד יפה. כמו שהעם היהודי 2,000 שנה היה בגולה, ועכשיו הוא חוזר, ויש את המדינה שהוקמה, אז גם העם הארמני, אחרי השואה הארמנית, פצלו כולם למלא מדינות, ועכשיו יש מדינה, המדינה הוקמה, והרבה אנשים חוזרים, וזה משמח, זה כמו נס שקרה פעמיים. שכונת פג'ה. פג'ה? פג'ה. רואים במדיה, ומצד שני את מה שהם חווים ממני כישראלי יהודי שחבר שלהם.